אנחנו רוצים בשם עמותת קהל תהרוג וכל המשפחות שמקבלות את הסיוע לחג, קמחא דפסחא, אנחנו רוצים להודות לכל התורמים שעזרו לנו במצווה הגדולה הזאת. ואני רוצה לספר שכל כך הרבה משפחות פנו אלינו, וזה עזרה לכל כך הרבה משפחות שהמצווה הזאת היא כל כך גדולה ויקרה, שאנחנו רואים את השמחה של המשפחות שמקבלות את הסלים לחג. אז אנחנו בשם כל המקבלים, בשם העמותה, אנחנו מודים לכל מי שעזר והשתתף בזה. שר כוח ותודה רבה.